תכירו את חמשת החופים שאתם לא יכולים לפספס בסרדיניה. במקום החמישי, ספיאגיה דלה ואקי, חוף יפה ושקט עם סלעים עוצרי נשימה, ומה שמגניב בו שהוא יוצא מתוך בית של איטלקי שאשכרה גר שם בווילה ענקית על החוף. במקום הרביעי, ספיאגיה די קאלה מורסקה, שנמצא באזור הגולפים ונחשב לאזור העשיר בסרדיניה. החוף היה מאוד רגוע, מים צלולים ונגישות קלה יחסית עם הליכה של 5 דקות מחניון חינמי. ובמקום השלישי, ספיאגיה די קאלה ליקוסי, שהיה חוף שנראה כאילו יצא מהסרט פארק היורה, עם ערים ענקיים, עצים ירוקים ונחל שנכנס לתוך החוף עם מים טורקיז. אחד החופים היפים שיצא לי לבקר בהם והיינו בו כמעט חצי יום. ונעבור למקום השני, ספיאגיה די פונטה קרוסיטה, שנמצא באילה מדלנה וצריך לקחת מעבורת של כחצי שעה מנמל פלאו שבסרדיניה. חוף עם מים טורקיז מבודד מהכל, ולנו היה אי בודד משל עצמנו ששווה לגמרי את ההליכה אליו. ובמקום הראשון בפער, קאלה מריולו, נחשב לחוף היפה ביותר באירופה ואחד היפים שראיתי בעולם, והוא חלק ממפרץ רוסי ששם תמצאו חופים לבנים ובתוליים שאי אפשר להגיע אליהם מלבד מסע רגלי ארוך או בסיור עם סירה. לעוד טיולים ונקודות על קולינריה בארץ ובעולם מוזמנים לעמוד שלי.